על מקלחת ואוכל במיטה ומזגן אני רק חושבת על זה שמחר צריך לעבור את זה שוב היי, היי, תקשיבי זה קשה אני בטוח שזה קשה לכולנו זה קשה מחר יום חדש, לכולם זה קשה אני בטוח שלכל הזוגות קשה קשוח, קשוח בא לי רק לישון טוב ולהתנתק מהיום הזה כל כך רציתי מקלחת אבל במקסימום שיהיה פה זה מקלחת מגבונים תורידי את מיטב בוכה אף פעם. אני מרגיש שכרגע בקושי הזה, אני שם עליי איזשהו שריון כדי לסחוב את הקושי של שנינו על הגב שלי. מרגיש שאם אני אתפרק כרגע, אז שנינו נקרוס. אבל זה לא נכון. אני אומרת לך, אתה יכול להתפרק. מה אתה חושב, שזה מה שמשנה לי עכשיו שאני רואה אותך חזק? לא, אילי, זה לא עובד עליי. אני יודעת שגם אתה סובל. והכל בסדר, שנינו יכולים לסבול. זה לא שיש לנו פתרון. אין פתרון וזה בסדר, לפעמים אין פתרון. אין עכשיו מה לעשות, אנחנו הכי טוב שאנחנו יכולים. אתה לא יכול עכשיו להמציא מזרן משום מקום, ואתה לא יכול להמציא פה ולהעמיד פה מקלחת. אני מפחד שאם... כשאין לך באמת פתרון, תתפרק. כשיש לך פתרון, ואני אומרת גם עליי, אם גם לי יהיה פתרון, אני אעשה את הכל בשביל להשיג אותו, אבל כשאין, בוא נתפרק ביחד, מה קרה? זה מסטיק? Can I take one? נעים. נעים. איזה צבע אתה רוצה? לא יש. פעם היו את הקופסאות האלה עם מלא מסטיק עם עגולים שסבתא רוחלה הייתה קונה לנו. עכשיו אני זכר בסבתא רוחלה. די. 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 היא רואה אותנו עכשיו והיא כל כך גאה. היא מבטיח לך. את לא אומרת איזה משוגעים אנחנו עושים את הדבר הזה.